בוקר טוב. זה כבר לא אותו בוקר טוב, זה פעם שנייה. כן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכול נהיה בדברו. בדיקות שעושים לדם, לדם, עצב, עצב, רגליים ראשון של הבוקר. כן, בוא תשב פה, בוא, כן, בטח, בטח. כן, היום, היום זה יורצייט של אמא שלי, עוד חי הבת, הביקוסי אל יהודה הלוי, אז לכן אנחנו לומדים, מתחיל מוקדם יותר מכיוון שאני צריך להתפלל לפני העמוד. כן, אנחנו אוחזים בדף סמך, עמוד סמך, כן? אנחנו אוחזים בעמוד סמך, דיבור המסחיל מים רבים, טוב שניוז זין. אנחנו עכשיו באמצע הסבר של מה הפירוש שאין כיוי צבוי. הסברנו את היכול באופן של למנוע וידיזורי ולמנוע שיתוף. וזה היה בעריכס גדלו, זה היה בנוי ובעריכות גדולה. וכעת אנחנו לומדים על שאין כמוהו. ואנחנו נאוחזים בשורה המתחלת בראשי תיבות בלתי בעל גבול, באבג, באג, באבג. בלתי בעל הגול. כן. ואמרנו שכתוב, אתה ושנותיך לא איתמו, מה שייך, מה שנותיך, ובכלל שנותיך ולא איתמו, שנותיך ולא איתמו. ועל זה הוא אומר, הוא מביא פה את שיטת הרשב"ו, הכל לסבר את האוזן. אתה לא יכול להגיד על הקדוש ברוך הוא שום דבר. אז מה אתה עושה? אתה בונה אלו שנותיך, ושנותיך אלה לא איתמו. ואתה נותן איזה סוג של מושג, איזה סוג של מושג בעניין הזה של בלי גבול. אבל על פי חסידות, הדברים הם תמיד, בכלל, סתם להויר. שהרבה פעמים אנחנו רואים בחסידס, את וזה סויד. מה פירוש וזה סויד? זה הפירוש הפנימי. כלומר, יש, הרבה פעמים, הרבה מאוד פעמים, הפירוש הפנימי הוא הרבה יותר נוגע, הוא הרבה יותר צמוד למילוליות של העניין. נגיד ככה, נגיד, כתוב, וחטאתי נגדי תמיד. אז מה הפירוש הפשוט? הפירוש הפשוט, לנצח אזכור את חטאי. אבל הפירוש הפנימי, וחטאתי גופה נגדי תמיד. יש קליפס שנוצרות על ידי העבירה, אז הם עצמם, הם נגדי תמיד. הם נמצאים, הם קיימות, הם קיימות. או בהקשר לזה, נגיד, פה על אדם ישלם לו, מה? בגין חטאי, השולם. אבל בפנימיות, פה על אדם שלם לו, התוצאה של, של החטא, הקליפה שנוצרת על ידי החטא, היא עצמו מענה ומייסרת את האדם. זאת אומרת, וגם על דרך זה פה, יש לנו, אתה ושנותיך לא איתמו, אז יש את הפירוש, הפשוט, כן, של הרשב"ו. בפנימיות, לא, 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 אתה ושנותיך לא איתמו. מה, מתחיל להסביר, מה זה שנותיך? בכלל, כל העניין של זמן, זה מלכוס דה אצילס. כן? זה מלכוס דה אצילס. נו, אבל, קודם לאצילס, במקור המלכות, מקור המלכות, הלא מלכות, לא מגרמה כלום. אז אומר, קודם מלכות, יש את העניין של זמן, יש מקור, בחינת מקור לזה. למה? כי הרי, כפי שיש לו כוח בגבול, יש לו כוח בבלי, בלתי בעל גבול. כן? כך יש לו כוח בגבול. סליחה, הפוך. כי חשב שלו כוח, כן. זה הפשיטס. יש לו כוח בלתי בעל גבול, זה כבוד גדול. אבל, כן, כן, הוא יודע, פיל, יש לו המון מעלות, ויש לו המון כוח בידיים וברגליים שלו, אבל לרקום הוא לא יכול. אין לו אצבעות. מוטוריקה עדינה של פיל היא קצת קשה. אז יש את הבעיה בזה, פליק זה יותר טוב עם רגל של פיל. כן.
דהיינו, בחינת הכלים דעשר ספירות האצילות, שזהו הגבול הנמצא ממנו תחילה. כן? הלו, הלו, אתה אומר גבול, וזה נכון. הכלים של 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 אצילס הם מכילים אור אין סוף. זה גם פלא, כן? שלא יכול להיות שכל העניין של השפועה, השפועה של הבלי גבול בתוך הגבול, כן, זה על ידי הכלים דאצילס, ומה הכלים דאצילס? זה גם סוג של גבול, זה התחלת הגבול, זה התחלה של גבול. והיינו מבחינת הכלים דעשר ספירות דאצילות, שזהו הגבול הנמצא ממנו תחילה. והוא שם שין דלת יוד, שבשורשו מבחינת הרשימו, שזהו כוח הגבול שבאין סוף. והוא שורש ומקור הכלים, כמו שכתוב במקום אחר. והביאור דויצבם תו לתו קוף סמך זין. כן. זאת אומרת ככה, יש לנו את הגבול של כלים דאצילס. עצם זה, כפי שאמרתי, מי שאמרתי הרגע, שהכלים, הכלים של, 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 של עולם האצילות, הלא הם מכניסים סוג של הגבלה. עצם זה שזה אור שמכיל כלי, ושזה נותן לו את האפיון של חסד או גבורה, ובשורשו, כן? ובשורשו זה מגיע מי, זה מגיע, זה מה שאומר, שם שין דלת יוד, מי שאמר לעולמות די. זה סוג, סוג של, של לשים גבולות לדברים. ובשורשו, מה זה? זה מבחינת הרשימו. יש, אתה זוכר איך, איך ברל קסלמן היה מסביר את הרשימו? למדת אצל ברל קסלמן. אומר ככה, כמו... כמו... כן, זה מה שרציתי לעשות. יש, או יש סדר. מה זה הסדר? היו לו... בדפוס, היום, זה, היום יש רק למודעות אבל, אני חושב. כן. עושים, יש את המטריצה, יש את המאמין כזה, את התבנית, ושמים, יש את, את הבוחר הזה עצר, ששם את האותיות, יש לו א' עם ב' עם ג' עם ד' עם נקודות, רווחים, והוא שם מפזר אותם, פ, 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 מקליד עם הידיים, אחרי זה סוגרים את, את המסגרת, וזה נהיה לך דפוס כזה, ועם זה אחרי זה יוצקים את זה. הוא בא בסדר, יש אסכולה נפלא, יש השכלה נפלאה ב, על, על, על האותיות. עכשיו בא מישהו, אני זוכר את זה, הוא היה עושה את זה, נותן, נותן, אני לא יכול, יש פה כוס תה ומחשב, ונותן, מה, קמי למטה, וכל האותיות, זהו, אז בא, כן, כל האותיות מתערבבות, אז בא מישהו אומר, מה עשית? אם אתה יודע מה כתוב פה, אומר, והנה בבקשה, יש הכל. הנה, יש הכל. ככה הוא אומר, ככה זה, ככה, ככה זה צמצום ראשון. צמצום ראשון, יש סילוק, בחינת סילוק. מה? אבל מה נשאר? נשאר רשימו, נשאר. יש לך את הכל, את האותיות יש לך. את כל, את כל, את כל המול. רק האור הסתלק פה, רק האסכולה הסתלקה. כל פנים, אז הוא אומר פה כך. אומר הרב, אגב, כמו שכתוב במקום אחר, בביור די יצב אין תוף קוף סמך זין, אני לא יודע, אולי היום אפשר למצוא את זה. אבל אני בשבת פתחתי את, את ספר המיימור עם תוף קופסא מחזיים. וכתוב שם, כתוב שם בתוכן, ויצאבם, ויש כוכבית למטה, שבמיימר, במיימר הזה, אז כתוב שיש ביור על ויצא והם תוף קופסא מחזר זין. אז יכול להיות שכבר מצאו את זה, אני לא יודע, אני הסתכלתי תוף קופסא מחזר זין שבבית הכנסת, שהוא כבר הדפסה מהממים. כי הנה גם פה, תכף תראה, יש לך פה למטה, אתה רואה? למטה יש אורה בלי שיעור מאמש, כן? בלי שיעור מאמש. יש אורה, ואחרי זה למטה אורה לאחר זמן. אתה רואה? יש שם מה בהמשך? אור אל אחר זמן. אתה רואה למטה? מה הפירוש? בדפוס של ה... בדפוס הקדום של המלוקת הרזה, אז מופיע רק את האור כאן ונגמר בצור חיון גודל. זה נגמר בצור חיון גודל. ואחרי זה פה, אור אל אחר הזמן מופיע. מה נשאר בצור חיון גודל? על ה... לא משנה, לא זה אני רוצה. אני רוצה להגיד שיש... זמן קביל.
מצאת? לא מצאתי, כי אין פה, אין לי טוב, צריך להתקל באוצר החוכמה, אולי זה מופיע שם בצורה יותר, בצורה יותר מפורטת. טוב, נתקדם. אבל שמבואי הוא היה עובב יהיה כחד, היינו בחינת אורן סוף הבלתי בעל גבול. ומצד שמבואי היו העולמות בבחינת אין סוף ממש. וידי שם של דלת יוד שאמר לעולמות די, הוא שנעשו עולמות בבחינת מציאות וגבול. זאת אומרת, בעצם מצד העולמות, העולמות הם בלי גבול, אנחנו קשה לנו להבין איך זה שייך העניין הזה. מצד, אוי אוי אוי, העולמות הם ממש בלי גבול, הם בלתי גבוליים. ואילו צייר שלא היה את שם די, שמי שאומר לי לא מדי, ההסתכלות כך, מי שאמר לו עולמות די, הוא בא והתחיל לברוא עולמות, רגע, והחלצור את זה, צריך גם כן את מילת הקוד של הצירה. זה ממשיך, אופה, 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 אופה. זה בלי... אבל זה לא רק זה, יש בזה שני, יש בזה שני עניינים, יש שיברו עוד עולמות ועוד עולמות, אבל יש כל מה שיברר הוא יהיה בלתי גבולי מצד העניין, אלמלא היה את המשבר הזה, את מי שאמר לעולמות די, הוא השתיל בהם דייות, הוא השתיל בהם את העניין הזה שזה לא רק ש וואו, ועוד עולם, ופלופ ועוד עולם, ופלופ ועוד עולם, ועוד עולם. לא, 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 זה, גם זה. אבל, אלמלא זה, אז הכל היה עוד עולם, עוד עולם, וכולם אינסופיים, וכל אחד נמוך יותר מהשני, אבל ממשיכים להיות אינסופיים. כמו שלמשל, אנחנו יודעים, שכחתי לשים את זה, וכמו שאנחנו יודעים, אפשר עכשיו לשים את זה. אין. זה לא יוציא אותי מהשוונג. זה בסדר. ואם כן, אני... אלא בבית אפשר. בבית אפשר, זה הכיף בבית, שאפשר שלא הכל מושלם. יפה. אני כן, אז אומר פה, ולכן, לא, לא, סליחה, מצד שם הוואי היו העולמות בבחינת אינסוף ממש. לא, לא, לא רק האינסוף המספרי של העולמות, הבחינה שלהם הייתה בחינת אינסוף. ועל ידי שם שינדלי דוד שאמר לעולמות די, הוא שנעשו עולמות בבחינת מציאות וגבול. ומכל מקום כתיב, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך, כן, כתיב. כתיב זה לא פסוק, כפי שאמרנו. לא, כנראה כתוב השם מלך. וכתוב השם מלך, וכתוב השם ימלוך. אין? אין? אבל, כל, אבל הם לא כתובים רק יחד. דבבחינת הגבלה דעבר, הווה ועתיד, מאיר בזה בחינת אורנסוף הבלתי בעל גבול. זאת אומרת, גם שיש, הויו, היבה, ויהיה, שיהיה בבחינה הזאת של, של, של הגבלה, בכל זאת בהגבלה הזאת, בא מאיר הבלי גבול. משהו, כפי שיגיד פה, על דרך העניין של מקום הארון מידה ואינו מן המידה. זה פילי פלאים, זה בלתי מובן. אנחנו יודעים, השמיים שמיים להשם, הארץ נתן לבני אדם. יש לך את הבלי גבולים, יש לך את מחלקת הבלי גבולים, יש לך מחלקת הגבולים. אבל שזה יהיה באופן שזה יהיה בתוך זה, זה בלתי מובן ביותר, וזה מה שנפעל. ולכן, ההתאבות שמבחינת מלכות היא מבחינת בלי גבול, באמת מצד המלכות, כן? ההתאבות של, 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 של ספירת המלכות, נברא ממנה התאבות שהיא מבחינת בלי גבול. דאגם שהנבראים הם בעלי גבול, אז סוף סוף, פיל זה פיל, ומלאך זה מלאך, וכל אחד מהם זה הוא ורק הוא. הרי בבחינת גבול, בלי גבול, לא, הדאגם שהנבראים הם בעלי גבול, והיה צריך להיות הגבלה במציאותם. הרי אם בבחינת בלי גבול, כמו בריבוי הדומם וצומח ואילנות ועשבים ופירות ותבואה, הרי הם בלי שיעור ממש. וזהו מצד בחינת אורנסוף הבלי גבול שמאיר בבחינת מלכות.
זאת אומרת, אומר ככה, הרב אומר, חיים נצחים. כן? אתה מתכוון ליכולת להצמיח עוד ולעוד? זה יהיה באורה, הוא ידבר, הוא ידון בעניין הזה, זה הנקודה. תכף, נראה, יש פה איזה נקודה, יש פה איזה כוכבית, נכון? אמרנו, כן, בלי שיעור ממש, כן, תכף. אני רק רוצה נקודה אחת להעיר, עוד פעם. יש את המושג הזה של, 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 יש את המושג הזה של, של חיים נצחים. חיים נצחים ממה בונים? מרגעים נצחיים. מבדידים אתה לא בונה אינסוף. כן. מבדידים אתה לא, אתה מאינסוף אם הוא יכול... מה אומרים? מה ההוכחה שזה לא יכול להיות? נגיד אם אתה לוקח כמה, אז אינסוף פחות חמש? כן, נכון, כן. אבל זה רגעים נצחיים או אינסוף רגעים? אז זהו. אז זה לגדוד אבל. נכון, זה לגדוד אבל מספור, כן. אנחנו מתעסקים עכשיו בעניין הזה. אני מציץ עליך מתחת, בין המצלמות. צמצם שכינתו בין שני בדי הארון. באמת, יש מהרבי, יש על העניין הזה של גדוד אבל מספור. יש עליו כתוב, ולגדודה ואין מספר, אז יש מצד אחד כתוב אלף אלפים ריבו רבבה נשמשונה, וכן, ומצד שני כתוב, יש מספר לגדודיו, כן, יש מספר לגדודיו, או לגדודה ואין מספר. עכשיו, אז יש במקומות בחסיז שמה אתם מפרידים. ריב רבובס זה בגדוד אחד, ככה הגמרא אומרת, בגדוד אחד יש ריב רבובס, אבל גדוד דוב אין מספור. אז אתה מסתכל ורואה, אתה עומד על מגדל, ואתה רואה גדודים, גדודים, נמשרים, והם ככה הולכים על העולם, ככה, כן? אז מה מוסבר בחסידס? לא, גדוד זה בכלל הולך על מדרגה אחרת, זה הולך על השורש ומקור, של כיתת מלאכים. יש כיתת מלאכים, קבוצת מלאכים, וזה איך שזה באצילס, וזה איך שזה בבריאה, זה המקור באצילס, שאז זה אינסופי, וזה אתה אומר בזו, כן, אבל לפועל יוצא שגם גדודים אם כך יש, כי אם יש גדודים, השורש והמקור, מה זה שורש ומקור? מה פירוש שורש ומקור? נגיד ככה, יחידה, איך קוראים לזה? לא יחידה, איך? חטיבת הצנחנים. מי זאת חטיבת הצנחנים? אתה! אני אומר, אתה, כן? אתה, מה פתאום? הייתם ביחידת הצנחנים. נו, אז מי זה יחידת הצנחנים? אריק שרון? הנה, אריק היומי. כן? בסדר, הוא! זה, לא! יחידת הצנחנים זה משהו וירטואלי כזה, זה איזה, זה איזה משבצת במתכל, איזה מגירה. יש את השורש, כולם, יש, זה כמו קישקס. זה נכנס מצד אחד ויוצא בדימוס מצד שני. ובזמן שהוא בתוך הקישקס, אז הוא זהו, אבל מי זה, אז מי זה? הלך, תביא לי את יחידת הצנחנים, את כולם, תגייס אותם, אין. אין את זה בעצם. אתה יכול להביא כל מיני צנחנים, אבל לא את יחיד, לא את חטיבת הצנחנים. חטיבת הצנחנים זה השורש הרוחני שלהם, זה הכלל שלהם. כי בעצם כל כלל, כשאתה מדבר על כלל ופרט, כלל זה, יש דיון, יש דיון פילוסופי בזה, האם כלל זה דבר מציאותי או לא. אז יש כאלה שאומרים, מה זה, מין הצומח. אתה מביא לי ברוש, רקפת וחרצית. לא, זה פרטים, זה ברוש, רקפת וחרצית. מה זה? סוג הברוש. גם את זה אתה לא יכול להביא לי, סוג הברוש. אתה יכול להביא לי ברושים. אלא מה זה? שאומרים, זה עניין הסכמי. זה עניין הסכמי. באופן הסכמי אנחנו החלטנו שתיקח את כל, כאילו, בקר, בהמה, צון, כן, מין הקנגורו, כן, אבל זה בעצם, זה משהו הסכמי שאתה קורא לכלל הדברים האלה. אבל, אז אין בזה, אין מושג כזה של כלל. אין חטיבת הצנחנים.
אין את זה. יש צנחנים שבה התקבצו ולהם קוראים, לכלל שלהם קוראים. אבל בחסידות אנחנו אומרים, לא, יש הכלל הוא דבר אמיתי. רק זה בדרגה יותר מרוממת ונעלית, וזה העניין. זה אומר שחטיבת הצנחנים במלחמת בעזה, סתם דוגמה. אז יש שם מספר מסוים של אנשים, שביחד הם מרכיבים את החטיבה. ואם אני שוכב בבית, ונעליי האדומות תלויות למרשותיי, אז איך אתה יכול להגיד שחטיבת הצנחנים נלחמת בעזה? אני לא אומר. זה שם המושל כזה רק. זה שם המושל כזה אומרים. מה, כל חטיבת הצנחנים נלחמת בעזה? מה, אני נתקעתי ולא הצלחתי לקחת מטוס מיוון. אז לגדוד אבן מספור, גדוד, זה השורש הרוחני, והוא בבחינת אינסוף. רק איך שזה יורד למטה, אז זה קטקת מלאכים. אז מה זה אומר שאין מספר מוגבל של גדודים, הרעיון הוא חייב? זה כמותי ואיכותי. זה כמותי ואיכותי, בדיוק. ואדרבה, בגלל שזה איכותי, בגלל זה זה יכול להיות כמותי. עכשיו, אבל תלך עכשיו למטה, למספר הכיתות המלאכים. אם יש לך גדודים אין מספר, אז כמה בפועל מלאכים יש? גם אין מספר. אבל המספר הזה הוא הרי... הוא של דברים מוגבלים. כי איכותית הם כן מוגבלים. כן? איכותית הם כן מוגבלים. כל מלאך ומלאך, כל מלאך הוא מלאך, הוא בעצם מוגבל מצד עצמו. אלא מה? אנחנו אומרים כאילו מאיר בהם מצד המקור והשורש שלהם, אז יש בהם את זה. על כל פנים, פה הרבה גם אומר ככה. בואו נראה עוד פעם, בואו נקרא, אני... דגם שהנבראים הם בעלי גבול, והיה צריך להיות הגבלה במציאותם. הרי הם בבחינת בלי גבול. איפה אתה רואה את זה? אתה רואה, תסתכל כמה עצים, כמה אילנות, כמה ג'וקים, כמה זה, כמה... יש לך בלי שיעור ממש. ועכשיו באמת, בהערה פה, הוא אומר כך, על דרך זה הוא בכמה מקומות בדאח. ובפשטות, הלשון והעניין משמע שהם בלי גבול בפועל. ככה משמעות. אם אתה קורא את המילים, הם בלי שיעור ממש. ממש זה באמת. כן? עכשיו, בסוגריים אומר, ולא רק בכוח שיכול להצמיח או להוליד דורות רבי עד אינסוף. תחשוב, אני ילדתי ילד, אני בעצם, אני קיים במין. כן? המין שלי קיים, הקיום של המין קיים. מה הפירוש הקיום של המין קיים? אני בעצם המשכתי אינסוף, ממש. כי עכשיו יש מיליארד תלפים. מיליונים דורות ובעצם בלי סוף, כל עוד שיש ארץ ושמיים, אז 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 ממשיך העניין. אין בזה בספר החקיר לעצם הצדק. אבל באמת, מהמשמעות פה משמע שיש אין סוף של ג'וקים ואין סוף של רקפות ואין סוף של זה. ראה גם כן חגיגה על הפסוק ולגדודה בין מספר. וצריך עיון גדול, איך אפשר לעולם נברא מוגבל להכיל בתוכו מספר בלי גבול של נבראים? אלוהי, זה רק מה שיש. עולם זה רק מה יש, זה העולם. נו מה? אז אם היינו אומרים שיש פה אין סוף דורות ובעצם ממני, אבל הוא אומר שמה שמם פה שזה, הרי רק מקום הארון אינו מן המידה. מקום הארון זה מידה ואינו מן המידה, אבל לא מספר הנמלים זה מידה ואינו מן המידה. אחרי זה כתוב, הערה לאחר זמן, ויש לפרש מפני שלגדודיו לעולמות אין מספר, ובכל אחד ואחד יש דצחם כפי מדרגתם, אבל לא שכן הוא בעולם אחד בפני עצמו, וזה מתורץ, צריך עיון גדול שבהערה. לא, יש ועולמות אין מספר. עולמות, זהו, אז אתה לא הולך ככה. אתה הולך ככה. ככה אתה מתי יכול להכניס לי עוד עולם. מה, ג'וקים רוחניים? לנברואים אין מספר.
לנברואים, כמה נברואים יש? עולמות יש בלי גבול, נברואים, אז כמה שתגיד, על דרך בלי גדוד, אבל לכל גדוד וגדוד יש אלף אלפים ריבור רבבה כדמו יקומון, בסדר, אז תיקח את זה, זה יש מספר הפילים, ג'וקים וחיידקים ואטומים, ואחרי זה תיקח ברוחם, ודאי שיש, מה, אם יש לך חייס הקדש, אז לא יכול לך ג'וקי הקודש, מה קרה, למה לא? רגע בוא נראה שנזהר שלא נפסיד את התפילה, לא, אפשר עוד קצת. מה התחליט בעולמות המספר? אני לא חושב... אני לא חושב... לא, הוא מוכן להכיר בזה שאתה יודע מה, יש עולם ויש לו מטרה, אבל למה לדחוף פה עוד איזה השפרצה של בלי סוף עולמות? מה זה נותן? מה שהקדוש ברוך הוא יראה? לא! זה התבטאות שלו, זה התבטאות של האינסופיות. כן? איך שהוא מזיז, מסתובב הקדוש ברוך הוא, טרח, משפריץ לך בלי סוף עולמות כבר, זה הכל אינסופי כזה. משפחות גלקסיות, נולדות עדיין. כן, הלאה. ניקול הפצ'י. יופי, וזהו מצד בחינת אור אינסוף הבלתי בעל גבול, הבלי גבול, שמאיר בבחינת מלכות. וזהו, אין כיוצא בו. היינו, התחברות שנופכים בלי גבול וגבול. יפה. אמרנו ככה. השם, יש לנו, יש, מה זה אין כיוצא בו? אין כיוצא בו? זה לא גבול, וזה לא בלי גבול. גבול, יש לו התנהגות שלו. בלי גבול, יש לו התנהגות שלו. אבל יש את העניין הזה שהקדוש ברוך הוא מהווה את העולמות באיזה אופן? באופן של בלי גבול שמאיר בתוך הגבול. זה גבולים שבאופנים מסוימים הם מתנהגים כבלי גבולים. זה כמו האור, שהוא יש לו התנהגות חלקיקית ויש לו התנהגות גלית. כן? והוא בו זמנית וביחד ובכל צורה ואופן. עוד פעם, בואו נראה, רגע, והרי זה כעניין נמנע הנמנעות בחיק הבורא. יש מהחוקרים שאומרים שיש לנמנעות טבע קיים כמו רוכב ובלתי רוכב, שנמנע גם כן, שנמנע חס ושלום גם בחיק הבורא. כן, ובאמת אינו כן, אלא נמנעו הנמנעות ויכול להיות רוכב ובלתי רוכב, הגם שבשכלנו הוא לא מובן איך הוא. כן. אני אסביר את זה יותר בפעם, אבל הרוכב אינו רוכב, אל תתפתו לחשוב שזה רייכב ואין רייכב, כן? שבחינך רייכב זה אני רייכב על חמור, או בחינס איך עוד הרייכב על עשר, זה או שאתה רוכב או שאתה לא רוכב על הסוס. זה כמו עם... כן, נכון. כמו? מאבן שהוא לא יכול... יכול או לא יכול, כן? אז רוכב, זה לשון, זה מופיע ב... על איזה וווי-פיי אנחנו... שלי? טוב, אז בשיעור הבא, בשיעור הבא. לא, אני כי אני... תביא לי אצלך את ה... אתה יודע מה אני מתכוון? יופי, אתה קורא מה שאני שולח לך. אני עשיתי... תן לי את זה, אני רק... אתה יודע מה? שיעור הבא, וזהו, ושבוע שזה יהיה לי לבלך תחילה, זהו. אנחנו מסיימים, אנחנו בעצם עכשיו... מסיימים טעות. אנחנו לא מסיימים טעות עכשיו. אנחנו מסיימים מיד תחילת שיעור הבא. יש מן החוקרים, בואו לפני הכפירה. יש מן החוקרים, זה כפירה. בסדר, יופי. כל טוב, שיהיה יום טוב ונפלא, יחי המלך המושיח. כן, זהו.